שלום כולם, כאן בועז פיילר, אני אסטרולוג התפתחותי. זה המסר האסטרולוגי השבועי לשבוע שבין ה-15 ל-22 ביולי 2017. אז בואו נתחיל ככה בסיכום של הכל ביחד. עזבו אתכם רגע מאספקטים, אני יכול למנות לכם את זה אסטרולוגית, אני רוצה שתבינו איך זה מרגיש. אבל אם אנחנו צריכים לדבר אסטרולוגית, אז נדבר היום על מרובע בין מרס לאורנוס, צמידות של מרס לשמש, והמרובע בין ונוס לנפטון, ולאחר מכן המולות של ונוס לשבתאי. אבל עכשיו בעברית, אנחנו יכולים להרגיש לאורך השבועות האחרונים שאנחנו צריכים לפרוץ קדימה, שאנחנו רוצים לקחת חלק בעולם, חלק גדול יותר, חלק מוצלח יותר, חלק שווה יותר, חלק שנוגע לנו יותר ללב ולעשייה שלנו. אנחנו רוצים לאהוב את מה שאנחנו עושים, אנחנו רוצים לעשות באהבה פה בעולם עם הנשימות שלנו, אנחנו רוצים ליצור דברים נכון וגדול יותר מאי פעם. ואנחנו מרגישים שהגיע הזמן, שהגיע הזמן שנתרחב, שנעלה את הצעד הבא הזה, שנתמודד עם האתגרים ונוכל להם. זה מצד אחד, וזה משהו שקורה לנו, קורה לנו לגדול, לצמוח, להתקדם. מצד אחד. מצד שני, אנחנו כל הזמן מקבלים איתותים מהסביבה שאולי המציאות עוד לא בשלה לזה בדיוק, וזה בטח לא קל, ולא משנה כמה אנחנו עושים, זה עדיין לא לגמרי מספיק, והדרך נמשכת, וזה יכול להיות מאוד מעייף, זה יכול להיות מתסכל, זה יכול להיות מתיש, זה יכול להיות מעצבן, ואנחנו צריכים להתמודד עם כל הרגשות האלה. מצד אחד עם הצורך בגדילה, ומצד שני עם הצורך להתאים את הגדילה הזאת למציאות שיש סביבנו. אז המרובע בין מרס לבין אורנוס גורם לנו לרצות לזוז קדימה, וזה הדבר שנהדר בו, כי הוא באמת מייצר תנועה הרבה יותר מהירה, אבל זו הבעיה שלו גם כן. כשיש לנו רצון לזוז קדימה, אנחנו פחות שמים לב לפרטים, אנחנו הרבה יותר פזיזים, ואנחנו יכולים להיות מהירים גם בתגובות שלנו לאנשים שמעצבנים אותנו, מעייפים אותנו, כבדים מדי ואיטיים מדי בשבילנו ולא מתקדמים בקצב שלנו, ולכן הסובלנות שלנו היא הרבה יותר קצרה פה. אנחנו יכולים פשוט להיות לא נחמדים או לקבל את הלא נחמדות הזאת מהאנשים. יש משהו הרבה יותר אלים בחוסר סבלנות הזאת. לכן זה זמן שכדאי שנזהר במיוחד מתאונות ובכבישים, והשיא של הזמן הזה יהיה ב-17 לחודש, ואחר כך זה ישכח. עוד מרובע שיגיע לסיאו ב-17 לחודש, זה המרובע בין ונוס לנפטון. זה מרובע שעושה אותנו רגישים במיוחד בקשר להכנסה שלנו, בקשר למערכות היחסים שלנו, בקשר לאהבה שלנו. אנחנו יכולים להיות פגיעים במיוחד, גם נאיבים, וקצת המקום הזה יכול להיות הרבה יותר רגשי מהרגיל ומאורפל. לא זמן הכי טוב לעשות החלטות הרות גורל וארוכות טווח כרגע, לחכות עד אחרי ה-17 לחודש. ואחרי ה-17 לחודש מתחילה מולות בין ונוס לשבתאי, שתגיע לסיעה ב-24 לחודש, ואנחנו כבר נרגיש אותה השבוע, שהיא מביאה בעצם זמן של בוחן לתוך מערכות היחסים שלנו. האם הן מחזיקות מים? האם הן באמת בריאות ויעילות עבורנו בחיים? ואם כן, הן מקבלות עכשיו רצועה של בטון ואת הדרגה, הן מקבלות חיזוק בחיים שלנו. אבל אם הן לא, אם הן לא מספקות את הדברים שבאמת חיוניים לנו להמשך הדרך, הן מתפוררות עכשיו. זה את הדינים של המערכות יחסים. אז בזמן הזה אנחנו עושים בדק בית גם למערכות יחסים. אחרי שהיינו קצת רומנטיים וקצת נאיבים וקצת מאורפלים עד ה-17, אנחנו מתחילים לתפוס את המציאות כפי שהיא, ואנחנו רוצים שמערכות היחסים שלנו יהיו פיזיביליות, יהיו אמיתיות, יהיו אותנטיות, יהיו יעילות ויספקו לנו את מה שהן אמורות לספק לנו בחיים. וכמובן שמדובר קודם כל על מערכת היחסים של האהבה שלנו, אבל זה כולל גם את מערכות היחסים שלנו עם החברים שלנו ועם העמיתים שלנו בעבודה. מדובר פה על הקשר שלנו עם בני אדם באופן כללי בחיים. עכשיו, ב-16 לחודש אמרנו שהירח יעמוד במרובע למרס שמש מצד אחד ופלוטו מצד שני. יום קצת עצבני, יום קצת אלים, צריך להבריש מאיתן, מעצמנו, כל טיפת אלימות ואגרסיה שנטפלת עלינו באותו היום בנונשלנטיות מוחלטת, להתעזר בסובלנות וסבלנות,
אנשים אמרו לי, התחזית שלך הייתה קצת קודרת, אוי ואבוי, להיכנס מתחת לשמיכה. מה פתאום? מה פתאום? לעשות ולשוט עם החיים האלה וליהנות, רק להבין שכשאני נותן, אני מדבר בעיקר על הדברים היותר צורמים, כי את הנעימים אנחנו עוברים בקלות. אז אם אני נותן לכם טיפים ליום מסוים, כמו ל-16 לחודש, שזה יום שהעצבים יכולים לעלות בו גבוה, האגרסיות יכולות לעלות בו גבוה, ואנחנו מתכוננים ליום הזה, והופכים להיות נחמדים במיוחד ביום הזה, וסבלניים במיוחד, ומכילים במיוחד, וזהירים במיוחד, והיום הזה עובר מצוין. היום הזה עובר נהדר. אז עשינו עבודה טובה. זה באותה אלגוריה לזה שסטטיסטית, כל פעם שאנחנו נכנסים לרכב, אנחנו מסכנים את החיים שלנו. שיותר אנשים שנרגים על הכביש, מבתאונות, מפיגועים ובמלחמות וכדומה. אבל רוב הפעמים כשאנחנו נכנסים לרכב, אנחנו חוגרים חגורת בטיחות ונועלים את הדלתות, ונוהגים בזהירות ומסתכלים במראות ומאותתים, דווקא בגלל שאנחנו יודעים שאנחנו במצב שהוא מסוכן, אנחנו זהירים יותר. ומה קורה? רוב הזמן הכל עובר בסדר, ברוך השם. אותו דבר, אתם לוקחים את מה שאני בא ואומר לכם ומשתמשים בהם משתמשים בזאת כדי בעצם להיזהר יותר, להיות יותר מודעים, ואז הסיכויים שהיום הזה יהיה מצוין, הם נהדרים. הם נהדרים, כי אנחנו כבר מודעים ואנחנו נמנעים מהבורות שיש לנו בדרך. ב-20 לחודש, הירח יהיה בצמוד לוונוס, בתאומים, במולות לשבתאי כבר. אז הצמידות הזאת של הירח וונוס היא נהדרת, היא זמן שאנחנו יכולים לספק את עצמנו, לחוות את החיים כעונג, ליהנות מאוכל, שתייה, חושניות, מגע, חברה טובה. עצם זה שאנחנו חיים. זה שזה בתאומים, כל הסיבוב הזה של ונוס בתאומים שנמצאת כרגע בתאומים, מדבר המון על סקרנות אינטלקטואלית ורצון בסיפוק אינטלקטואלי ורצון בעצם לעשות דברים יותר חכם ויותר עם שכל בכל מה שקשור למערכות היחסים שלנו ולהכנסה שלנו. זה זמן של הרבה לימודים של חומר חדש בתחומים האלה גם כן. וכשזה עומד, העניינים האלה עם הירח עומדים אל מול שבתאי, אז מצד אחד אנחנו נורא רוצים ליהנות ונורא רוצים לחגוג את החיים שלנו, מצד שני עומד שם אדון שבתאי ואומר לנו, חבר'ה, תהיו מציאותיים. אין בעיה שהחגיגה הזאת תשתלב ותתרום למציאות, אבל אל תתנו לה להרוס לכם. והוא גם מפקס קצת את המהירות המופרזת של ונוס בתאומים. אז השבתאי הזה יכול קצת לקרקע, להגיד, אם אתם בוחרים לקחת חלק בפעילויות כלשהן שחסרות לכם בחיים ואתם רוצים לטפח בחיים שלכם כדי שיהיה לכם יותר סיפוק מהחיים, ודאו שהפעולות האלה והתחומי עניין האלה והמעשים האלה והאנרגיה הזאת שמושקעת לא מושקעת לחינם. כלומר, שזה לא יהיה איזושהי בריחה לפנטזיה שלא קשורה למציאות, אלא שזה יהיה משהו שבהחלט יכול להשתלב. ה-20 וה-21 הם גם ימים חשובים מעוד בחינה. מרקורי, כוכב התקשורת שלנו, כוכב ההיגיון והמחשבה והניווט שלנו בחיים קדימה, יעמוד על ראש הדרקון. זה זמן חזק במיוחד בשביל הכוכב הזה, ואלו ימים טובים מאוד לחתימה של הסכמים, להוצאה של פרויקטים חדשים אל הפועל, בכלל הוצאה לאור של כל מיני דברים שהם חשובים לנו ואנחנו רוצים שהם יהיו חלק מעתידנו. אלה ימים טובים לסגור פינות ולהתקדם ולהביא את השינוי אל פני השטח וליידע את הסביבה בצעדים הבאים שלנו. ב-21 לחודש מרס ייכנס לאריה, אותו מרס שעליו דיברתי לפני שני וידאוים, ייכנס סוף סוף לאריה, זה יעשה את המעשים שלנו ליותר אמיצים, יותר כלילים, אנחנו יכולים גם להפוך ליותר גאים ובטוחים בעצמנו, וצריך להיזהר מהאגו שלנו עם מרס לאריה. אבל ב-22 לחודש גם השמש נכנסת לאריה, מזל טוב לכל האריות שם בחוץ. ובאופן כללי אנחנו מרגישים הקלה, אנחנו מרגישים שמחת חיים הרבה יותר גדולה, שמשיות, מזג אוויר שמשי, וגם רצון מאוד גדול לאהוב את החיים ולקחת חלק יותר נכבד בעשייה בחיים האלה, ביצירה בחיים האלה.
להיות חלק מהבמה, להיות חלק מהמשתתפים, ולתרום את הדבר המיוחד הקטן שלנו, שיהפוך את העולם הזה למיוחד ולטוב יותר בזכותנו. כל עוד אנחנו בעצם שומרים על ענווה, אז זה זמן מצוין, מצוין ליצירתיות ולעשייה, רק צריך להיזהר מגאוות יתר. אז זהו, זה פחות או יותר הכל להשבוע, כמובן לקורסים, לשיעורים פרטיים, לייעוצים אישיים, ולכל שאלה שתעלה לכם, אני מאוד מאוד אשמח לשמוע מכם. כאן בועז פיילר, תודה שהקשבתם, להתראות.